שלום לכולם, ברוכים הבאים לסדנת הכדרות שלנו. אנחנו הולכים לייצר כלי חרס יפהפיים. זה לא קורס מידול מעמיק, אבל נלמד איך לעבוד נכון עם רפרנס ונעשה היכרות זריזה עם הכלים החשובים בעריכת מש. כשאנחנו ניגשים למידול, דבר ראשון אנחנו זקוקים לרפרנס. אחרת אנחנו עובדים בערפל. יש לנו כאן כמה רפרנסים. מקורות השראה לקדים שנעבוד איתם. לא דיברנו על סוג האובייקט הזה. בקצרה, הוא נותן לנו להכניס תמונה ולשלוט בפרמטרים חשובים לנוחות שלנו, כמו האם הוא יהיה מאחורי הכל או מלפני ובאיזו שקיפות. עוד נשחק עם אלו במידת הצורך. נתחיל עם הרפרנס הראשון שיש לנו כאן, מוכן ומזומן. אנחנו בהחלט צריכים חומר להתחיל לעבוד ממנו. ניצור אובייקט בתפריט add מסוג mesh ונבחר את הצורה הבסיסית שנרצה להתחיל ממנה. זו שתהווה לנו נקודת התחלה מיטבית למה שאנחנו נרצה ליצור. במקרה הזה בואו נתחיל מסרקל. תראו שהיא נוצרה באותו מיקום של ה-3D קרסור. ברגע יצירת האובייקט יש לנו את האופציה עוד לעשות בו שינויים. בתפריט בשם Adjust Last Operation, שמציץ למטה משמאל, לחיצה עליו תרחיב אותו. התפריט הזה ייתן לנו לערוך ולדייק כל פעולה אחרונה שעשינו בבלנדר. במקרה הנ"ל נוכל לשנות את ההגדרות פרימיטיב שיצרנו. סרקל בחלוקה של 16 ורטקסים יהווה לנו בסיס קל לעבוד איתו. לא מוגזם בכמות האינפורמציה. נקטין אותו לסביבות 0.1 שיתאים לרפרנס. אנחנו גם נרצה שהעיגול יהיה סגור עם פייס, ולכן נבחר Fill Type N-Gon. נדבר על המונח הזה בהמשך. שימו לב שלאחר שנעשה פעולה נוספת, למשל נזיז טיפה את האובייקט, התפריט Adjust Last Operation יראה ערכים הקשורים לאותה פעולה, ולא ניתן לערוך את הפרימיטיבס שוב. כן, זה עצוב. בשביל להתחיל למדל, אנחנו צריכים לעבור למצב עריכה, Edit Mode, כאשר המש בחור כמובן. הכלים משמאל התחלפו בכלים שמיועדים לעריכת המש. נוכל לגרור את התפריט ימינה כדי לראות את השמות של כל כלי. ושוב אני מזכיר ש-Solid View Mode הוא התצוגה האולטימטיבית לעריכת מש, ללא כל מיני יפיופים ויעבוד יפה עם מצב ה-X-Ray אל מול הרפרנס שלנו. הכלי הראשון שנתמקד בו הוא ה-Extrude, כלי שמחלץ אינפורמציה חדשה. נוודא שאנחנו על מצב בחירה של פייס ונבחר את הפייס האחד שקיים כרגע, אותו נרצה לחלץ. הכלי יחשוף בפנינו גיזמו פלוס צהוב. נלחץ עליו ונחזיק, כשאנחנו מושכים ממנו אינפורמציה חדשה. כעת יש לנו פייס חדש, זהה למקורי, ואת החיבורים בין החדש לישן. יפה, ראינו מה הוא עושה, ועכשיו נעבוד כמו שצריך מזווית Front View, שנוכל להתאים את הצורה לרפרנס. לאחר שעזבנו וסיימנו את פעולת החילוץ, בעזרת החץ הצהוב נוכל לדייק את המיקום של הפייס לאורך הכיווניות של החילוץ. נמקם אותו באזור שיש שינוי בצורה ברפרנס שלנו, ונגדיל טיפה את הפייס בהתאם עם כלי הסקייל טול. שימו לב שאתם לא מגדילים בטעות על ציר אחד, אלא תופסים מהעיגול הלבן בגיזמו ואכן מגדילים על שלושת הצירים יחד. נחזור לכלי האקסטרוד, נחלץ שוב אינפורמציה עד אזור ההצרה שלו. אל תדאגו בקשר לכימור שם באמצע. עוד חילוץ וסקייל. אקסטרוד של הצוואר, ועוד פעם אחת עד הקצה. כן, אני מתעלם מהכימור גם פה. בשביל שנוכל לראות שאנחנו אכן תואמים לרפרנס, נפעיל את ה-X-Ray. הבא בתור יהיה כלי ה-Loop Cut. הוא גם מוסיף אינפורמציה, אבל לפייסים קיימים. הוא עושה זאת בתצורה של אג'ים חדשים שמקיפים את הצורה הקיימת. מה זה לופ? זרימה של אג'ים שהיא מעגל סגור, או לפחות מנסה להיות מעגל סגור. היא מגדירה את הזרימה של הגיאומטריה. זו דרך נהדרת ומהירה להוסיף עוד מידע לצורה סגורה, מבלי להצטרך להקיף את כל צידיה. כשהכלי בחור ואנחנו מרחפים מעל פייסים, יוצאו לנו חלוקות לרוחב או לאורך,
בהתאם לאיפה שנצביע. לחיצה בכפתור השמאלי של העכבר תוסיף לופ. לחיצה והחזקה תיתן לנו עוד להחליק אותו לאורך הפייסים הקיימים. בואו נגדיל גם אותם. נסדר פה עוד קצת. נדאג שאנחנו אכן תואמים לרפרנס שלנו. בואו נוסיף עוד לופ באזור שחסר הכימור, ונגדיל אותו. אבל אין צורך להגזים בכמות מידע, כי נשתמש בעוד כלים שיעזרו לנו להוסיף עוד אינפורמציה בהמשך. דרך יעילה יותר מאשר כל פעם לסמן את האדג'ים אחד אחד, או להיכנס למצב X-ray כל פעם שאנחנו רוצים לבחור לופ שלם, היא להשתמש בתכונה של הלופס, ובעצם להשתמש בסוג של בחירה מיוחד. ברגע שיש אדג' אחד בחור, נלך לתפריט Select, Select Loops, ונבחר Edge Loops. עכשיו בחרנו את כל הזרימה של הלופ. כמובן שמתיש ללכת כל פעם לתפריט. הקיצור הוא להחזיק את Alt במקלדת וללחוץ על אחד מהאדג'ים, והלופ הרלוונטי ייבחר. ככה אני יכול עוד להמשיך ולדייק את האדג'ים מכל צידיהם. הכלי הזה עובד על פייסים בעלי 4 ורטקסים, לא יותר ולא פחות. אם יהיה פייס שהוא לא מה שאנחנו מכנים קוואד, אז מה תיעצר? זוכרים שיצרנו את הפייס הראשון, Fill as N-gon? מדובר בפייס שבנוי מיותר מ4 ורטקסים. הלופ מגיע עד לכאן, הוא נעצר בפייס הזה, הוא לא מצליח להשלים את הלופ. עוד בנושא, בשיעור על טופולוגיה. הבא בתור הוא כלי הבבל. הוא מעגל פינות, מייצר פרופילים, איפה שהייתה פינה חדה. נבחר את הלופ הזה, ונמשוך מהגיזמו הצהוב. הכלי פותח את האדג' לפייס חדש. כשאנחנו עוד מחזיקים את הלחיצה, אפשר עם הגלגלת להוסיף חלוקות לבבל. לאורך כל השימוש בכלים, למטה, תפריט ה-Adjust Last Operation יאפשר לנו עוד לערוך את הפעולות שעשינו. לדוגמה, אורך הפרופיל, כמות החלוקות, כימור מול כיעור, ועוד. כמו שאתם רואים ברפרנס, יש לנו פה במרכז כוכב. בשביל ליצור אותו נשתמש בכלי ה-Knife. גם הוא נותן לנו להוסיף אינפורמציה, אבל בצורה חופשייה לגמרי. איזה צורה שנרצה, ללא לופים וללא מגבלות. עם זאת, אני לא יכול לייצר איתו צורה חדשה מאפס. רק בלחיצה על פייס קיים הוא מתחיל לפעול. בלחיצה נוכל להוסיף ורטקס, וכל לחיצה נוספת תיצור ורטקס נוסף, ותקשר אדג'ים ביניהם. דמיינו שאנחנו לוקחים מספריים ומתחילים להוסיף חיתוכים על דף קיים. הכלי חותך פייסים כאוות נפשנו. הוא גם נצמד ומחליק לאורך אדג'ים ולוורטקסים קיימים. בהחזקת שיפט הוא נצמד לאמצע האדג'ים. אפשר לעשות גם undo לשלבים בחיתוך. Enter יאשר את החלוקות שסרטטנו, ו-Escape יבטל את כולם. אני אאשר. האם נכון למדל ככה בצורה חופשית? פשוט לצייר מה שבא לנו עם הנייף? לא בדיוק, או יותר נכון לומר, תלוי בהמשך ה-workflow שלנו. נרחיב על זה בשיעור על טופולוגיה. ישנם עוד הרבה אופציות נהדרות עם הכלי הזה, אתם מוזמנים לחקור ולשחק איתו. הכלי הבא הוא Insert Faces. הוא נותן לנו לעשות משהו שדומה לאקסטרוד, אבל האינפורמציה החדשה מחליקה על גבי הפייס הקיים. כמובן שיכולנו לעשות את זה גם עם האקסטרוד וסקייל, אבל היתרון פה הוא בשמירת הצורה הנוכחית וקבלת לופ מסגרת שווה מכל צידיו. בגדול הוא מלך הלופים. תראו דוגמה קטנה. הכוכב פה הוא N-gon, ולכן אנחנו לא יכולים להוסיף עוד לופים. אם נשתמש ב-Insert Faces, נוכל לייצר לאורכו Quads, שעליהם נוכל להוסיף לופים כאוות נפשנו. כשנעמיק בטופולוגיה, הכלי הזה יהיה רלוונטי יותר מתמיד. בואו נבחר את כל הפייסים האלה, ונבצע עליהם Insert Faces, והפעם עם האופציה המאוד יעילה של Individual.
כל פייס קיבל חלוקה פנימה בצורה יחידנית. תראו כמה מהר אנחנו יכולים לייצר איזשהו פאטרן מעניין. בחלקת הכלים הוורודים, אלה שלא מוסיפים אינפורמציה חדשה, אלא עורכים את הקיימת, יש לנו את smooth, מרגיע את הגיאומטריה ומעגל אותה, במשיכה של הגיזמו ימינה או שמאלה. edge slide, מחליק את האדג'ים על גבי הצורה הקיימת, מבלי לגרוע מהנפח הכללי. shrink and fatten, מנפח או מקבץ את הצורה לפי הכיווניות של הפייסים. ברכותיי, הקד הראשון שלנו רשמית מוכן, בואו נצא ממצב עריכה, ניתן לו שם ונעבור ל-Material Preview. ולקינוח נגרור עליו את החומר המוכן מראש שמחכה לנו פה. וואלה. אז מה למדנו היום? שאנחנו יכולים להשתמש בכלים שעומדים לרשותנו ב-Edit Mode כדי למדל צורה במש כאהבת נפשנו. יש לכם פה עוד כמה רפרנסים. הם מסודרים לפי רמת הקושי. בואו תנסו בעצמכם לקדר אותם. שלא יהיה לכם ספק. ככל שתתאמנו, כך תהיו טובים. אבל למה לעצור כאן? נתראה בשיעור הבא.